אז מה זה מערכת VRF, אוקיי? מערכת VRF זה מערכת מודולרית, שיש לנו בעצם מנוע אחד, שאנחנו מתאימים את הגודל שלו ובוחרים איזה גודל של מנוע יהיה לנו. ובואו תראו, יש לנו ככה, מנוע אחד שהולך עם קו צנרות לחנוכיה, ושלוחות. זה יכול להיות מזגן אלי, זה יכול להיות מזגן מיני מרכזי, זה יכול להיות שלוחה למשרדים. אנחנו בוחרים מהי יחידת קצה, ואנחנו בוחרים כמה יחידות קצה שאנחנו רוצים. נניח, אני רוצה 7 יחידות קצה למשרד, אני רוצה יחידה אחת למסדרון, עוד יחידה נגיד לחדר ישיבות. מתאימים את כל היחידות האלו למנוע, ויש לנו מערכת VRF. עכשיו, לכל יחידה יש גם ייחודיות מסוימת. למשל, שימו לב, זו יחידה אלית עם שסתום פנימי, וזו יחידה אלית עם שסתום חיצוני, וזה מה שיכול להשפיע על עלויות של התקנה ועל איכות של עבודה. אם אני עובד בדירה, אני אשתדל לעבוד עם יחידות שהשסתום שלהם חיצוני, כדי שהמערכת תהיה משמעותית שקטה יותר. אני אשתדל לעבוד עם יחידות שהן צרות כדי להתקין אותן מעל ארונות ולהשתיק, ואז בעצם אנחנו מקבלים מערכת שהיא איכותית שקטה, וזה היופי במערכות VRF, יש להם ייחודיות לעבוד בדציבלים מאוד מאוד נמוכים. וכשאתם מקבלים למשל הצעת מחיר, מישהו הציע לי הצעת מחיר למערכת VRF, סתם דוגמה, ב-X כסף, איך יוצא שאצלך יקר יותר? זו אותה דירה. מהסיבה שאני מתאים יחידות שונות, מהסיבה שאני בוחר שיהיו שסתומים חיצוניים, מהסיבה שאני מתאים מנוע בצורה שונה, בגלל זה רצוי לעשות את זה בליווי של בעל מקצוע. עכשיו, מערכת VRF בגדול, כמו שאמרתי, זה על מנת שיהיה לנו בכל חדר מזגן בנפרד, אני יכול לבחור באיזה תצורה זה ייראה, באיזה תפוקה זה יהיה, וכל זה עומד על מנוע אחד חיצוני שיודע לעבוד בטווח מכוח סוס מסוים שאנחנו בוחרים עד כוח סוס מסוים שיודע להגיע במקסימום. זה בגדול תמונת מערכת ה-VRF.